בוקר טוב לכולם. אני אשמח לדעת מי נמצא איתנו. לילכי מסדרת את הדברים שאנחנו נצטרך היום. אז ככה, השיעור של היום, מי שרוצה יכול לעבוד עם נעלי ספורט או ללא נעלי ספורט. אנחנו צריכים מזרון, או שתעשו את זה על השטיח בבית. אנחנו צריכים גומיה, איזושהי גומיה טראבנד או גומיה סגורה, ומשקולות. משקולות שאם אין משקולות, תמיד אפשר לעבוד עם קופסאות או קופסאות שימורים או איזשהו מים, בקבוק מים. יופי. אז אני מתחילה, אנחנו מתחילים בחימום מאוד ארוך מהרגיל, ונראה מה קורה איתכם. אז אם אתם צריכים לשים לידכם איזשהו בקבוק מים, היתר, ונצא לדרך. יופי, אני רואה כבר שיש 4 כניסות, מצוין, שמחה שכך, אני פשוט ממתינה אולי עוד כמה דקות, יהיה עוד מישהו, עוד כמה רגעים, ונצא לדרך. אפשר לכתוב לי בצ'אט ליד, ולאשר שמי נמצא איתנו. ככה אני אדע, ולשיעור הבא אני אוכל להכניס את השם שלכם ולחכות לכם, כך שזה יהיה יותר, סך הכל את הכל אני לומדת תוך כדי תנועה, אז אני מאוד מאוד מצטערת שזה כך, ובסדר, ימים מוזרים, קשים, אנחנו מתחילים. השיעור שלנו, דרך אגב, לכל מי שזה, הוא לא DCCM, הוא שיעור עיצוב לייט כמו שהגדרתי אותו מההתחלה. ואנחנו מתחילים בחימום ומתיחות. אז בואו נרים את הידיים, כף מול כף, ונתארך מצד לצד. החימום שלנו יהיה ארוך מהרגיל, אנחנו ניתן קצת לגוף לנשום, ולאט לאט נעורר אותו. בואו ניקח משקל ימינה, נניח את על הירך, ונעשה מעגלים איטיים. אנחנו רוצים לפתוח את הצלעות, להזרים דם בגוף לאט, בטח בימים האלה שאנחנו יושבים יחסית הרבה, כדאי גם לפתוח את הגוף בצורה מדודה, מתונה, לאט לאט. בואו נרד פנימה, רגליים מקבילות, וגב עגול, מהבטן גב עגול, ומהבטן גב ארוך, אנחנו מרחיקים קודקוד מזנב. בואו נעשה את זה שוב, גב עגול, וגב ארוך, מצוין, יופי, עוד פעמיים. וגב עגול, וגב ארוך. פעם הבאה נשאר בגב עגול, נשים יד ימין על ירך שמאל, וניישר את הרגל, נתארך. שימו יד על הגב, לפתוח, צד שני, ואחת, להאריך, לפתוח את הגב, אנחנו מרגישים את המתיחה של המקרבים, נחזור למרכז, ובגב עגול נעלה למעלה, נתחיל הכל לצד שמאל, להאריך, מצד לצד 4 פעמים, ואז נשארים בפעם החמישית, שמאלה,
רוצים לפתוח את הצלעות, להרגיש את המתיחה הטובה על הבוקר, להישאר, שתכין אותנו להמשך של היום, לנשום, ומעגלים עדינים, כתף רחוקה מאוזן, פעם אחרונה, להישאר ולמתוח. יופי. פנטסטי. נחזור למרכז, הפעם כתף פנימה וכתף פנימה. אנחנו רוצים בכל פעם לסחוט את אזור הכתף פנימה, שימשוך לנו את הגב, הגב התחתון, חיצוני צידי, אז לא למהר עם התרגילים, לתת לגוף את הזמן במתיחה. עוד פעמיים, פעם ימין ופעם אחרונה לשמאל, ובגב עגול אנחנו עולים מעלה, מצמצמים בין הרגליים, משלבים את הידיים מאחורי העורף, ובית חזה אנחנו פותחים לתקרה, שומרים את הבטן חזק חזק פנימה, ובנשיפה גב עגול. ושוב, לפתוח לאט לאט, אנחנו לא מערבים את האגן בתרגיל הזה, אנחנו רק רוצים לערב את פלג הגוף העליון. אז הראש נפתח, בית החזה סטרנום לתקרה, ומהבטן, כשאנחנו שומרים על הרווח בין סנטר לבית חזה, אנחנו מגלגלים חוליה חוליה ללא שיתוף האגן. ואז שוב, לאט לאט, חוליה חוליה, לפתוח את בית החזה, ורגע, לגלגל, הפעם אנחנו מגיעים קצת יותר נמוך, מנסים לגלגל חוליה חוליה, אם אתם לא מגיעים עד הרצפה, אתם יכולים להניח את הידיים על השוקיים שלכם, ואנחנו רגע נותנים לקודקוד, להישפך מטה, להרפות אותו, נסו לרדוק שאין מתח בקודקוד, ולאט לאט אנחנו מחליפים בין הרגליים, מותחים ופותחים את השרירים האחוריים שלנו, את שרירי ההמסטרינג, ועל אותו עיקרון אפשר לעשות את זה כך, כן? בטן לצלעות האחוריות, אני כל הזמן שומרת עליה, ותנסו כמה שניתן לשחרר את הקודקוד כלפי מטה. בואו ניקח את רגל ימין שלנו לאחור, עמידת פסיעה, ונכפוף וניישר בעדינות את הרגל הקדמית. אנחנו לא צריכים לעשות שום יעדים, פשוט להרגיש לאט לאט שזורם יותר ויותר דם בשרירים שלנו, באיברים שלנו, להחיות אותם, בוודאי קצת יותר נוקשים בתקופה הזאת, בהתאם למה שכולנו עוברים, אז צריך גם להקשיב לגוף ולתת לו את הזמן. בואו ננסה לרדת יותר עמוק, רגל קדימה, רגל לאחור, ואנחנו רגע נשארים במקום הזה. אנחנו רוצים לפתוח את כופף הירך. אז נשלח את הברך למטה, כשאנחנו שומרים על 90 מעלות של הרגל הקדמית. עכשיו, אם היא לא מגיעה למטה, אז אני לא כופף. אני מכופפת רק עד היכן שאין שינוי ברגל. כלומר, אם אני עושה את זה, זה לא המקום שאני רוצה שתגיעו אליו. אלא לכפוף ולהאריך. לכפוף ולהאריך. ככה אנחנו שומרים על הברכיים ועל העומס בקדמת הברך. אחרון חביב, נניח את הרגל, את הברך. זה לא בדיוק את הפיקה, זה מעל הפיקה אם אתם יכולים. לפנים
לאט, פיבטים קטנים, טיק, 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 להניח, ובגב ארוך אנחנו עולים למעלה. מה זה גב ארוך? אני כופפת את הרגליים, ובגב ארוך מבית החזה עולה מעלה, כך המותנית שלי מוגנת. בואו ניקח צד שני, אנחנו בעמידת פסיעה, נסו לשמור על הרגליים מקבילות ככל האפשר, אנחנו קצת כופפים את הרגל הקדמית ועודפים אותה לתוך האדמה. זה יוצר לנו את המתח בשרירים האחוריים של הרגליים. לנשום, לתת לקודקוד להיות רפוי כלפי מטה, ונעשה עוד אחד כזה ונשמור את הרגל ב-90 מעלות. כעת ניקח את הרגל לאחור ב-90 ונתחיל לעשות כפיפה עדינה כשהרגל הקדמית ב-90 מעלות ולהאריך. עכשיו שוב, לא מגיע לרצפה, זה לא מעניין, לא צריך, רק אנחנו רוצים לפתוח את כופף הירך ולכן אנחנו צריכים להרפות את הברך למטה. עוד פעמיים, נכפוף, הישבן האחורי מתגייס, ובפעם הבאה ננסה להישאר בנקודה שהיא הכי מאתגרת אותנו, של המתיחה, תמיד לשמור על 90 מעלות ברגל הקדמית, ולאט לאט נעריך, פיבט, קדימה, שתי רגליים רכות, ובגב ארוך אנחנו עולים לאט לאט למעלה. ישבן, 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 ישבן. יופי, בואו ניקח את המשקלות שלנו, ובתנועה איטית מצד לצד. בייספס קרל. אז בוא נגיד ככה, מי שכעת בבית ועובד עם משקולת גדולה, 2 קילו, אולי 2 קילו ומעלה, עושה את זה בעמידה, ללא תנועה מצד לצד. בסדר? מי שיש לו משקולת קטנה, מ2 ומטה, כן יוסיף תנועה עדינה מצד לצד. הרעיון שלנו הוא פשוט מאוד לייצר קצת דופק, קצת עבודה אירובית במקביל לעבודה עם המשקולת. יופי. 8, 7, 6, נהדר, 5, 4, 3, 2, שימו לב, לפתוח הצידה, אפ ואפ. אז מאיפה אנחנו עושים את התנועה? נכון, מהמרפקים. כתף רחוקה מאוזן, כלומר, כשאתם מרימים את המרפקים, השכמות שלכם לוחצות מטה, ואז אתם לומדים לגונן או לתמוך בעורף שלכם. יופי. מעולה. בואו נמשיך. 8, 7, 6, 5, 4, לאט, 3, לא למהר, 2, להפך, שימו לב, הדגש שלנו הוא על העשירית שנייה של שהייה כלפי בשיא התנועה, אוקיי? עשירית שנייה, פנטסטי. אחרון, להישאר, ימין, סגירה, שמאל, סגירה. שימו לב שהיד, האמה מתיישרת בהמשך לקו הזרוע. כן? אני לא זורקת
את הזרוע לאיפה שבא לי, הידיים הם מתחת לקו הכתף, ואני מוליכה את האמה שלי בהמשך לזרוע, וכך יש תמיכה של השרירים המייצבים של פלק הגוף העליון, בתרגול שלי, יופי, בואו ננסה לעשות את זה בו זמנית, אז בימין פותחים, שמאל סוגרים, אם קשה, ממשיכים כמו קודם, 8, 7, 6, 5, 4, 3, נהדר, 2, 1, ופנימה, ימין, שמאל, לא למהר. כל פעם מחדש, כשיש תנועה חדשה, אנחנו בונים את אני קוראת לזה ניהול גוף, איך לעשות אותה נכון, שהיא לא תזיק לנו. לכן אנחנו לא ממהרים, לא בקצב ולא בתנועה. רוצים להרגיש את השרירים תומכים בשלד. יופי. אז כשאני שולחת את היד, אני אשלח אותה לטווח הבטוח, תראו איך זה נראה מהצד. טווח הבטוח זה הטווח שבו היד היא לא מציקה לעורף למשל, או לאזור המותנית. אני שולחת את היד רק עד האזור הזה, לא כי אמרו לי להרים אותה לתקרה. אוקיי, יופי, בואו ננסה, למי שזה מתאים, בו זמנית. 3, 4, 5, 6, 7, 8, יופי, 9, 10, 90 מעלות, פנימה, חוצה, פנימה, מתחת לקו הכתף, תורידו את הידיים, מתחת לקו הכתף, יופי, לא למהר, זוכרים? לא למהר, לאט זה מצוין, יופי, כן, ואנחנו כבר מרגישים את הדופק שלנו קצת עולה, ואת השינוי בגוף, נהדר, 4, 3, להיכן אני פותחת את המרפקים, נכון, טווח הבטוח, כלומר, לעולם אני לא אפתח אותם ל-180 מעלות או יותר כרגע, אלא בטח לא בתנועה, כדי לבקר על האופן שבו זה נעשה. יופי, נהדר, נראה מצוין. 4, 3, 2, נשחרר לאט, לאט, ידיים למטה. אנחנו משנים את הרגליים, נעבור לצעידה. קדימה אחורה, רגל ימין, לפנים, קדימה, אפ, אצבעות, עקב, אצבעות, עקב, ידיים אחורה, טרייצפס. אז אל תחשבו על לתלוש להרים את הידיים לתקרה, אלא חישבו על לתלוש ידיים אחורה, להרחיק אותם מהגוף, מהישבן. זה אפקט לגמרי אחר של העבודה, מכיוון שכשאנחנו תולשים, אנחנו עובדים כשהשכמות שלנו מיוצבות. בטן חזק לצלעות האחוריות, יישארו אחורה, וכפיפה ואישום קטנטנים של העמוד. יופי. 8, 7, 6, 5. את החלק הפנימי של היד שלכם תנסו להרים עוד ועוד לתקרה. נפלא. 4, 3,
2, 1, ונעבור לקטנים. לכפוף, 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 לכפוף. 8, 7, 6, מרפק לתקרה. 4, 3, חזרה. צעידה. יופי. רגל שנייה. שמאל, שמאל, שמאל. עקב. מעולה. ובכל פעם אנחנו מניפים את הידיים הצידה. פעם יד אחת קדימה, יד אחת הצידה, כך. קצת קואורדינציה. עכשיו, שימו לב, כשאתם מרימים את היד, היא לא עולה מעבר לקו הכתף. הולד. כדי שהשרירים המייצבים, כמו שאמרנו קודם, יוכלו לתמוך בעורף ובפלג הגוף העליון. הופ, פנטסטי, יופי. הופ, ולא למהר, לאט, זה מצוין. יופי. עוד 4, עוד 3, עוד 2. בדיוק, נעבור לצעידה. בו זמנית, שתי הידיים עולות הצידה. אבל 4, 3, 2 להוריד. הולד, השהיה קטנה. 2 ו... עכשיו, מי שיש לו משקולות מאוד גדולות, אני לא מציעה שיעשה את זה באופן הזה, אלא ירים ויוריד ללא השהיה, מכיוון שזה מייצר עומס מיותר על העורף שלו, אוקיי? זה לא משהו שאנחנו רוצים. יופי. תמיד לפני הרמת הידיים, אנחנו מוציאים אוויר, בקושי, כדי שהשרירים יירתמו. יופי. להוציא אוויר. עוד 4, מרגישים את הכתפיים קצת כבר, נכון? בטח מרגישים. וחזרה עוד פעמיים. פנטסטי, אחרון. הופ. נפלא. פיסוק ברוחב קצת יותר גדול מהגן, ואנחנו ממשיכים. תרגול של הגב, מצד לצד. עכשיו, אני רוצה שתקפידו על ההזדקפות. למה? התרגיל הזה נועד בעצם, אנחנו רוצים לחזק את שרירי הבטן הצידיים שתומכים בגב שלנו, בשלד. אז הדגש שלנו הוא הופ למעלה, הופ למעלה, הופ למעלה, מעלה, הופ. עכשיו, נסו לשמור את הראש שלכם, המשך של קו התנועה, ולכן כשאתם עובדים, אל תתפלאו שאין לכם תנועה גדולה כל כך. יופי, רק ימינה. הופ, אנחנו רוצים עכשיו להרגיש בעיקר את הצד השמאלי. הופ, עוד 3. 1, 2, צד שני, 1, יופי, נפלא. 3, 8 סך הכל. 4, 5, 6, 7, וזהו, יופי. דבר אחרון שאנחנו עושים לידיים, אנחנו כופפים את הרגליים, טיפ-טיפה, להחזיק טוב טוב את הגב, כנגד ושרירי הבטן שתומכים את הצלעות,
מרימים את הידיים מעלה ומורידים. עכשיו, אם לא תשמרו את הבטן כנגד הידיים, אתם מסכנים שוב את הגב שלכם. ולכן, תמיד, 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 זה לא עבודה רק על הידיים. עובדים על כל הגוף. הבטן הולכת כנגד הידיים. אחורה. יופי, אני ממשיכה. אז 1, 2, 3, טווחים בטוחים תמיד. עכשיו אתם יודעים מה זה טווח בטוח. גם מי שמעולם לא תרגל את השיטה שלי DCCM, יודע בדיוק מה הכוונה. לאט לאט, עם הזמן, ככל שתתמידו ובעצם תתרגלו בצורה הזאת, אתם תכניסו ותטמיעו את המודעות לטווחי התנועה הנכונים, שלא יוצרים כאב, וזה מצב נהדר. יופי. עוד פעמיים. אחרון. להישאר. פנימה פנימה להבריג. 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 בו זמנית. 8 אחרונים. 7. 6. 5, כן? 4. 3. 2. עוד 1. להישאר. פנימה. ללחוץ את המרפקים אל הצלעות. 3. 4. עם נשימה. 5. חזק. להשתמש בשרירים. 7. 8. עכשיו תנסו את המרפקים שלכם קצת לקחת אחורה. קצת, ולכן תשמרו חזק מאוד על שרירי הבטן תומכים. עוד 4. 1. 2. נהדר. 3. אחרון. 4. לשחרר. יופי. נהדר. ואנחנו ישר מניחים את המשקולות ועוברים לעבוד עם הגומיה. אז תיכנסו לתוך הגומיה, להשתחל או לקשור אם זאת הרבן, כן? אנחנו שמים את הגומיה מעל הברכיים ומתחילים ימין, מרכז, ימין, מרכז, ימין, יופי, פנטסטי, נהדר. סקווט, לחזור, סקווט ואחורה, סקווט. שימו לב שהסקווט והלאנץ' מקבילים, רגליים מקבילות, הברך האחורי כמה שיותר בקווים ישרים, לא בורחת לנו הצידה. עוד פעמיים, נהדר. אנחנו משלבים, הצידה קדימה, צידה ואחורה, צידה, לאנץ', אחורה, הצידה, לאנץ', אחורה, נפלא, צידה, לאנץ', אחורה, עוד פעמיים, יופי. אחרון, צעד שני, שמאל, רק שמאל, יופי. לנשום. 5, 6, כל הכבוד. 8, עוד 2,
לוקחים אחורה, לנץ'. הגומייה שומרת, מאתגרת את השרירים של הרגליים, מאפשרת לנו לעבוד בטונוס יותר גבוה. עכשיו, למרות זאת, אם אין לכם היום גומייה, אפשר לעשות את זה גם ללא גומייה. עוד פעמיים, משלבים, הצידה אחורה, לא למהר. צידה. אנחנו רוצים, כשאנחנו הולכים הצידה, להקפיד מאיפה לפתוח מפרקי הירך. דמיינו שיש לכם ברגים במפרקי הירך. דרך אגב, יש אנשים שיש להם באמת כבר ברגים במקום הזה, ומתאמנים איתנו, אז להרחיק, רוצים למשוך את הבורג הצידה ולאחור. ואז תרגישו, אנחנו מתמקדים בשרירים שתומכים את הברכיים או את הגב שלנו, השרירים המרחיקים. עוד פעמיים. יופי. מצד לצד, ימין, קרוס, קרוס. כשאתם עושים קרוס, אתם מקפידים שארבעת נקודות של הגב יסתכלו קדימה. אז מה אני רוצה להגיד? שהרגליים שלנו מותאמות למצב של הגב. יופי. כן, ואם אתם מרגישים את הירכיים, אשרנו. בעיקרון, כשאתם עובדים איתי, אני תמיד אכוון אתכם לזה שאני רוצה שתרגישו שרירים עובדים, זה המשימה העיקרית שלנו, ולשם שינוי, לא מפרקים. כלומר, אם פה כואבת לי הברך, סימן שהתרגול או הכוונון של הרגליים ביחס לגב לא נכון. אנחנו תמיד רוצים לעבוד קודם כל נכון. יופי, עוד 4. עוד 3. אנחנו נשארים ימינה, 8, 7, טוסיק אחורה, 6, 5, 4, 3, נהדר, 2, ושתיים שני, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, אנחנו עוברים לקצת כדורגל. כדורגל, מאוד פשוט. כדורגל. מה זאת אומרת כדורגל? אני בועטת, נדמיין שאנחנו בועטים בכדור עם העקב. וגם פה, להבדיל אלפי הבדלות, אנחנו נשמור על המרובעות של הגב. כלומר, לעולם התנועה תהיה מותאמת לגב שלי. כלומר, אני לא זורקת את עצמי. אוקיי? ואז יש לי בעצם עבודה הוליסטית, מלאה, מותאמת על כל הגוף. יופי. עבודה בריאותית, רק היא בימין. כן, להוסיף את הרוטציה של הגב. כלומר, צלע שמאל, לאגן ימין. ואז אני מרוויחה גם את האלכסונים של הבטן בעמידה. 3, 1, צד שני. אחרי שנכנסה לכם התנועה של הרגל לגוף, תוסיפו את האלכסון. עכשיו אתם בוודאי מרגישים שיש הבדלים בין האלכסונים. השתדלו לא לזרוק בכל מחיר את הידיים. הידיים הם המשך של קו התנועה של הגב. גם פה, כן? זה לא איזה מין התפרקות כזאת. אין דבר כזה להתפרק. כל דבר הוא במודע,
הוא נעשה בכמות תנועה שנכונה לגוף הפרטי שלי, וזה הכל. עוד 4, עוד 3, עוד 2. יופי, כל הכבוד. פיסוק רחב. פיסוק רחב, אם צריך להוריד קצת, אנחנו יושבים. סקווט אחורה, ישבן. סקווט אחורה. עכשיו זה לא רק הסקווט, תוך כדי הסקווט, אני רוצה, כמו שאמרנו קודם, לפתוח מפרקי הירך. לפתוח את הברגים. יופי. עוד פעמיים. 1. ואנחנו נשארים למטה. 8, 7, 6, קטן, 5, 4, 3, 2, שוב פעם, 4 ואז 8. יופי. 4, להישאר 8. 8, שימו לב שהברכיים שלכם, כן, לא עובדות, אלא הישבן הוא זה שעושה את הניות. אוקיי? 6, 5, 4, 3, 2, 1, סדרה אחרונה באמת. ו1, 2, להוציא אוויר, כל כבוד. 3, ניות. מפרקי הירך פתוחים, אנחנו פשוט מנסים לשבת על כיסא יותר קטן. כיסא. ולנסות לנטרל את העבודה של הברכיים. ברכיים מנסות לא לנוע קדימה. 6, 7, בואו נחזיק רגע בסורף. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ולאט לאט נעלה מעלה. כל הכבוד. יופי, אנחנו יורדים לרצפה. המשך תרגול, עבודת בטן, ישבנים. בואו. נרד. אם צריך עכשיו, תעשו איזה שלוק של שתייה, ואנחנו ממשיכים. על הרצפה. אז יש לנו כמה אופציות. האופציה הראשונה, להישאר עם הגומייה. לא נעים לכם? לא עובדים איתה. זה מורידים. אבל זה תמיד ירוויח את העבודה של הירכיים. אופציה שנייה, ולהוסיף גם את המשקולת על בית החזה. שוב, הכל נושא של ניהול עומסים. בסדר? מהבטן וגב עגול אחורה, half roll back, קודקוד מעל ברכיים. כפות, יחד. אני מההתחלה לוחצת כף מול כף, חזק פנימה, זה רותם לי גם את המקרבים. ובגב עגול עולה מעלה. ונשימה. שמור את הגב עגול. שיתוף מלא של השרירים המקרבים בתרגול, כן? אל תנסו לפתוח את הירכיים גדול, אלא לשמור אותם על V position, צד כזה שהברכיים רק מופנות כלפי מעלה. אנחנו מוסיפים צלע לאגן, מצד לצד. בנשיפה אתם עולים לכיוון הירך. ולירך. 3, יופי. 4, 5, 6, 7, עוד 1, 8, נעלה מעלה. יופי. נשאיר את המשקולות ונרד לעבודת בטן מלאה. אני אשמח אם תוכלו לשמור את הירכיים שלכם מהירכיים פתוחות. עכשיו,
שימו לב שכשהירכיים שלנו פתוחות עם גומייה, זה עושה משהו לאגן, נכון? אוקיי, מה זה עושה? מגלגל אותו. לאן? קדימה. זאת אומרת שהאסיס אחורה ועצם הפיוביק עולה מדי. אז זהו. כל העניין הוא שאני רוצה שתתאימו את העלייה לניטרול של האזור הזה בעבודה. כלומר, ייתכן שבכלל לא תוכלו להרים גבוה את הבית חזה, אבל זה לא מעניין אף אחד. אנחנו רוצים שתעלו רק, אני רוצה שתעלו רק עד היכן ששורף לכם בבית החזה, באזור השרפתי. ובו אנחנו עכשיו נשארים למעלה, הראש כבד בתוך הידיים, ואנחנו עושים 8 ניות קטנות למעלה. 8. אתם יכולים להציץ על עצם הפיוביק שלכם ולראות אם היא למעלה או בקו ישר. אנחנו רוצים שהיא תהיה בקו ישר, זה ילמד אתכם הרבה מאוד על האם אתם עובדים נכון, עושים נכון את תרגילי הבטן, או שאתם עושים תרגילי הבטן באמצעות האגן, שלא סתם אנחנו לא מרגישים את שרירי הבטן. 2, צלע לאגן, מוסיפים. צלע ימין לאגן שמאל, צלע שמאל לאגן ימין. עכשיו שוב, כמו שאמרתי בהתחלה כשהיינו למעלה, אנחנו לא ממהרים לשום מקום. רוצה שתעשו את התרגילים לאט, ואז תרגישו יותר את השרירים עובדים. זה לא כמה שנספיק יותר טוב, ממש לא בסיבוב הזה. 8, 7, להוציא אוויר. 6, 5, מעולה. 4, 3, 2, אנחנו נשארים כשרגל ימין עולה מעלה. אני רוצה להעלות אותה בניות קטנות. מעלה כשהיא פתוחה. 8, עכשיו בית החזה לכיוון הרגל. 2, 3, צד שני. 4, נחזיר. 1, להוציא אוויר, צלע לאגן. 3, יופי. תמיד תשאירו את הראש כבד בתוך הידיים. בואו נעשה עוד סדרה כזו 1, 2, 3, צד שני, 2, מעולה. 3, 4, עלינו מצד לצד. 8, 7, סדרו את האגן שלכם. 6, 5, 4, כף מול כף עדיין. 3, עוד פעמיים. 2, ויופי. נעמיד את הרגליים עדיין במרחק די גדול רגל מרגל, ויישר את הרגל מעלה. אנחנו עולים מפלג הגוף העליון לקראת הרגל. שוב, אין ענפות, הכל בטווח הזה ששרירי הבטן, הצלעות, דוחפות את הרצפה. אל תנסו לעלות הכי גבוה, אלא תעלו פשוט עד היכן ששורף לכם באזור של הצלעות האחוריות ושרעפת. זה האזור שאנחנו רוצים להרגיש את התרגול. להוציא אוויר. ונוסיף כפיפה ואישור של הרגל. צלע לאגן. 2, יופי. 3, 4, נהדר. 6, עוד 2, 7, אחרון. 8, בואו ניקח צד שני, ולהעריך את העקב, להעריך, להוציא אוויר. 4, 5, 6, 7, עוד 1, צלע לאגן, מרפק או צלע נגדית לירך.
נכון, גם פה אין צורך לגוע אחד בשני, שום דבר. רק לעבוד על כיוון. ואנחנו רוצים להרגיש את השריר האלכסוני. איזה אלכסון? שמאלי ימני. עוד 4. עוד 3. נהדר. עוד 2. אחרון. 1. נהדר. 20 קטנטנים למעלה. נהיות קטנטנות כשהראש כבד בתוך הידיים. 5, 6, 7, 8, 9, עוד 10, 1, 2, 3, 4, 5, נהדר, 6, 7, 8, 9, ונשחרר קצת. פנטסטי. דרך הצד תמיד נעלה מעלה. רגל פתוחה, רגל כפופה, הכי פשוט, מעלה. מעלה, אנחנו מאתגרים את המקרב, נסו לא לעלות הכי גבוה, גם פה, אלא להרגיש את החלק הפנימי, מקרב שלכם, הכי קרוב לאזור של המפסעה, יכולים פשוט כמוני לשים את היד שלכם, ולראות אם אתם מרגישים אותו מתחת ליד עובד. אתם רוצים לא לעבוד כמה שיותר גבוה, כי לרוב הגבוה הזה מצרף את הגב שלנו. זה בדיוק מה שאנחנו לא רוצים. זה להימנע ממנו. 4, 3, להישאר בשיא התנועה ולהחזיק שם. להחזיק. 8 עכשיו. במקום הזה אנחנו דוחפים את העקב. עקב, עקב. החוצה, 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 כל הכבוד. וחוצה. נהדר. מניחים את הרגל כפופה, הופכים את הרגל ועקב לאחור. עקב. עכשיו נסו לשמור על הגב שלכם מרובע, ולשלוח את הישבן, את הרגל מהישבן. עכשיו אל תנסו לחשוב על אישור של הרגל, אלא להרגיש את הגיוס של הישבן. זו המטרה של התרגיל, בסדר? כשהבטן שלכם שומרת על הטווח תנועה, שהגב שומרת על הגב למעשה, שלא יזוז. יופי. לפתוח ומפרק ירך. 8 אחרונים. 7. אנחנו סוחטים את הישבן. 5, 4, 3, 2, ואחרון חביב. 1. יופי. בואו נעלה מעלה ונחליף קצת מצד לצד. רוצים להניע מפרקי הירך לפני שאנחנו עוברים לצד השני. עוד פעם 1 ויופי. אז קדימה. צד שני. על הצד להעמיד את הרגל האחורית. מאוד קטן. שימו לב שכשאתם עובדים, אתם לא מזיזים את האגן. אתם רוצים להרגיש את המקרב. מעלה. יופי. 6. מאוד קטן. להתמקד באזור שאנחנו רוצים להרגיש אותו. אנחנו רוצים להרגיש את המקרב. ומקרבים הם לא רק חשובים לנו בשביל האסתטיות, אלא הם תומכים את הברכיים מבפנים. יופי. 8. להשאיר למעלה, לגייס את השריר ולהרגיש אותו, להחזיק אותו, ואז מהעקב לחדד את העקב קדימה. 3. טוב. 4. 5. 6. עוד פעמיים. 7. הנה אחרון. 8. נניח את הרגל כפופה לפנים, נהפוך את הרגל העליונה, וכשהרגל כפופה ומקבילה, אנחנו דוחפים את הישבן לאחור. עכשיו, לא כל הגוף עובד, אנחנו מנסים לייצר הפרדה
בין פלג הגוף העליון לפלג הגוף התחתון, כלומר בין הרגל לגב. איך נעשה את זה? נחזיק את שרירי הבטן באזור של הצלעות חזק פנימה ואחורה. נכון, כלומר אני לא מייצרת תנועה כזאת, זה לא. יופי, ואז סבירות גבוהה שתהיה לנו פחות או יותר תנועה, טווח מוגבל של תנועה, וטוב שכך. אנחנו נשארים אחורה ומתחילים לעשות רוטציה במפרק הירך. 7 ו6, נהדר. 5, 4, 3, עוד קצת, 2, ואחרון חביב, 1, נפלא. בואו נעלה לאט לאט למעלה ונשתחרר מהגומייה. עכשיו נעשה מתיחה בעזרת הגומייה, אם זהו טראבנד או גומייה סגורה, כמו שבמקרה לי יש, אז אנחנו מתחילים. אני מזכירה שמי שרוצה שאני עושה רכישה מרוכזת של אביזרים מהסוכן שלי, מי שרוצה מוזמן לשאול אותי מה הוא צריך לבית, וזה יגיע לסטודיו. המחירים הם כמו שהספק נותן לי, אין פה שום רווח. יופי. חשוב לי להגיד את זה, בשביל שיהיה לכם נוח לעבוד בבית, מי יודע כמה התקופה הזאת תימשך. אז אנחנו שמים קודם כל את הגומייה מתחת לבקריות, קרית האצבעות, ולא באמצע. ואז מתחילים פשוט לכפוף, לרכך את הברך ולהאריך. כבר עכשיו אתם יכולים לנסות לארגן את המנח הניטרלי שלכם, כלומר, מזכירה עצם הזנב שגולשת רחוק קדימה, הצלעות האחוריות, ואז אנחנו שומרים כבר על ההפרדה בין הרגל לגב. וכעת כשהרגליים מאוד מאוד ארוכות, אנחנו מחדדים את העקב אל התקרה. ואם עכשיו אתם מרגישים את המתיחה לאורך כל הרגל שלכם האחורית, זה נהדר. שוב, לא לעשות את זה חזק, לעשות את זה מאוד לאט, בפיקוח. נסו לשמור את שלושת המפרקים של הרגל בקווים ישרים, וכשאתם במצב של פלקס, תנסו קצת לקרב את הרגל אליכם, לאתגר אותה טיפ-טיפה עד היכן שנכון לכם. שוב, הרגל ישרה, אל תכפפו אותה הפעם. מעולה. ועכשיו, רגל נגדית ליד, אנחנו כופפים את הרגל, שמים יד הצידה וקרוס. אנחנו רוצים להרגיש את הרצועה החיצונית, רצועת ה-AT, מאוד חשוב לנו למתוח אותה, גם לטובת הגב וגם לטובת הברך. אז כשאתם עושים את זה, נסו ללחוץ, לרכך את הברך, לשלוח את מפרק הירך חזרה פנימה, ואת העקב החוצה, כך שיהיה ניגודים בתוך, לא צריך להזיז שום דבר, פשוט לחשוב על הניגודים בתנועה, ואז זה בא לידי ביטוי. יופי, לאט לאט בסבלנות, כן, עד שמתחיל להרגיש לכם פה. אם אתם לא מרגישים, תחזרו על זה מספר פעמים, עד שזה קורה. כן, זה לוקח קצת זמן עד שאנחנו מדייקים במיקומים של הדברים. בואו רגע נשכב וניישר את הרגליים, ונראה מה קרה לצד שכבר עבדנו עליו. הפלא ופלא, נכון? כל הצד הזה שוכב ארוך. יופי, מה שזה אומר שאנחנו חייבים גם לעשות את הצד השני. אז קדימה. להניח את הגומייה בכרית של כף הרגל, ולהתחיל מאוד פשוט בכפיפה ואישור. אתם כמובן מניחים את הראש על הרצפה, אם זה לא נעים לכם, אתם יכולים כרית קטנה, אם יש לכם איזה הגבהה של כרית יוגה, או כל דבר, אפילו סתם, אולי אפילו על המשקולת,
להניח את הרגל, כן את הראש, ובואו נעריך את העקב למעלה, 3 המפרקים בקו אחד, ואנחנו מתחילים לעשות עקב אצבעות, לחדד את העקב אלינו, להרגיש את המתח לאורך כל 3 המפרקים, לאורך כל הרגל האחורית, ואז לדחוף במודע את הרגל לאחור. לאט לאט, עם נשימה, אנחנו מרגישים את העבודה של המתיחה, הערכה של השרירים, כמה זה נהדר, כמה זה חשוב בימים האלה שאנחנו יושבים יחסית הרבה, בעצם, ואנחנו במצב נפשי מתוח יותר, סטרס, לעשות הרבה מתיחות, כל אחד לוקח את זה עד כמה שמתאים לו, לא להעמיס. מכאן אנחנו כופפים את הרגל ויד נגדית לרגל, חדדו את העקב, תשלחו את האגן פנימה, ואנחנו מחפשים את המרחיק שלנו. עכשיו יש בכל צד, כל צד שלנו מתנהל אחרת. גם ייתכן מאוד שבצד אחד הרגשתם, ונגיד בצד הזה פחות. עכשיו זה לא אומר שהוא חלש או חזק, זה לא מה שזה אומר, זה אומר שהוא קצת פחות מודע. ולכן אנחנו רוצים לחפש קצת, זה אומר שאנחנו צריכים לחפש קצת יותר את התחושות בו, כי הוא קצת יותר מאתגר אותנו, הוא קצת יותר מנותק מהמוח שלנו. אז חשוב לנו לחפש את התחושה בכל מקום, עקב דוחף קדימה, אגן אחורה, אנחנו נושמים כמה נשימות עמוקות, ולאט לאט משחררים את הרגליים למטה ונשארים בשכיבה. שימו לב מה קורה לרגליים, כמה הן כבדות, נכון? נסו להיות יותר מודעים לשכיבה שלכם, לאופן שבו אתם שוכבים, לקחת אוויר מהאף, ולאט לאט להוציא אותו דרך הפה, לתת לגוף לנוח, לשקוע. לאט לאט תטפחו פה את המודעות לאיך הגוף באופן כללי מרגיש, גם אחרי התרגול וגם בעקבות המצב. אם נעים לכם, אתם מוזמנים להמשיך לשכב כך עוד כמה דקות, עד שאתם מרגישים הרפאיה מוחלטת. אך אני נאלצת לסיים את השידור שלנו, השיעור שלנו נגמר. אני רוצה לומר לכם תודה שהשתתפתם, אני אשמח אם תכתבו לי, ונתראה היום בערב, אולי מחר בבוקר ביוגה, יוגה עם כיסא. אני מזמינה אתכם להצטרף לשיעורים שלנו בשידור חי. יום מקסים ושקט. להתראות. ביי ביי.